רואי, הסרטון הזה ניפץ שלושה דברים. א', שהסטודנטים בישראל רדומים לחלוטין. דבר שני, שישראל היא חברת שפע. ודבר שלישי, שמה שבוער ומה שצריך להיות על סדר היום החברתי הוא הנושא המדיני. אבל תני לי להתחיל ולשאול אותך, יש ילדים רעבים בישראל? כן, יש בהחלט ילדים רעבים בישראל, יש משפחות רעבות בישראל, יש מאות אלפים של אנשים שחיים במצב של חוסר ביטחון תזונתי ורעב. עד כמה שאנחנו מנסים להכחיש את התופעה ולטעון שבמדינת ישראל של שנת 2010 לא קיימת תופעת רעב, היא קיימת, ואנחנו צריכים להתחיל לפתוח את העיניים ולראות את זה ולראות איך אפשר להתמודד עם התופעה הזאת. תוכל לספר לנו מה הנזקים של התופעה הזאת? נזקים של חוסר ביטחון תזונתי הם בעצם רבים. זה אומר שאצל ילדים הנזקים הם אפילו מוכפלים, הם נזקים אצל אנשים מבוגרים. זה אומר שילדים לא יכולים להתרכז בלימודים, לא יכולים להתפתח בצורת תקינה, ההתפתחות הקוגניטיבית שלהם נפגעת, המרקם החברתי שלהם, זה שהם חלק מהזרם החברתי, הלגיטימי, המרכזי, הם בעצם כתוצאה מהרעב שלהם, כתוצאה מזה שהם סובלים מחוסר ביטחון תזונתי, אנחנו כבר מילדות מדירים אותם ומחלישים אותם. אבל למעשה קיים חוק שאני הבנתי שהקואליציה שלכם בעצם עזרה לכונן אותו, הישג מאוד מאוד גדול, אז מה בעצם הרפורמה שעכשיו על השולחן ולמה, למה היא נדרשת? נכון, בשנת 2004 בעצם חוקק חוק ארוחה יומית לתלמיד. בתוך החוק עצמו בעצם קיימים כמה בגים מבניים, שהרפורמה שאנחנו מציעים עכשיו אמורה בעצם להתמודד עם אותם באגים. אחד הבאגים המרכזיים נוגעים לאחריות המימונית, שכרגע האחריות היא בין ההורים לרשות המקומית ולממשלה. הדרישה שלנו שהממשלה תיקח אחריות, תתקצב את החוק הזה, ושלא תשאיר אותו בעצם לאחריות של ההורים, שההורים בעלי הכנסה נמוכה לא יכולים בעצם לממן אותו עבור הילדים שלהם. אכן, נשמע לי בקשה הגיונית, ואני מאוד מקווה שהיא תבוא על תיקונה והרפורמה תתאפשר כפי שצריך. יותר מ-20 שנה מפרסם העיתונאי גדעון לוי במדורו אזור הדמדומים שבעיתון הארץ סיפורים על המתרחש בשטחים הכבושים. ההנחה כי העבודה העיתונאית כה מאומצת במשך זמן כה רב תגביר את המודעות לעוול הנגרם לפלסטינים ואולי תצמצם אותו ופרחה. כיום הכיבוש עמוק מאי פעם. בימים אלו מוצגת בתיאטרון הסמטה ביפו ההצגה מילות מפתח בכתיבתו של אלדר גלאור בבימויו של מרטין מוגילנר. ההצגה מבוססת על כתבותיו של גדעון לוי, טוקבקים, עדויות ממחסומים והצהרות של דובר צה"ל. לוי עצמו אמר עליה, הצגה הזו גרמה לי להתכווץ. מיד נקיים רעיון עם העיתונאי גדעון לוי, אך לפני כן נצפה בתקציר מתוך הכתבה מילות מפתח. למה אתה לא נותן לו ללכת? אז זה הבן שלו שם, לזזל. ג'יהאד, מה? אני לפני זה לא קראתי אותו. גם לא בגלל איזושהי אידיאולוגיה או משהו, פשוט מתוך בורות או משהו. ופעם אחת קראתי כתבה שלו שקראו לה ג'יהאד מת. וזה היה שנה לפני שבכלל התחלתי לכתוב את המחזה. והכתבה הזאת הדהימה אותי בגלל לא בגלל מה שמסופר, שחיילים נתנו מכות רצח לילד הזה שעמד בתחנה. אחר כך זה הפך להיות הסיפור המרכזי במחזה. מה שעניין אותי שם זה בעצם היה כל מיני גאפים, כל מיני חורים שחורים בתוך הטקסט. אף פעם לא עניין אותי שום דבר מעבר לתיעוד האנשים, אבל לא רק לשמוע אותם, אלא תמיד היה חשוב לי גם ללכת לזירות למיניהם, לראות מה לא היה לי, כן? עם דם ובלי דם, ועם מוות ובלי מוות, ושגרה וחריגה ותקופות של חצי מלחמה ושלום. אני תמיד הייתי מתבדח שאני כותב רק לארכיון. זו בדיחה קבועה שלי עם הצלם שלי, תמיד אני אומר לו, אנחנו, מה שאנחנו עושים זה רק בשביל הארכיון, כי אף אחד לא קורא את זה היום. זה לא מנחם אותי שכל זה לצרכי הארכיון, אבל יכול להיות שזה מה שזה. גדעון לוי הוא מילת מפתח, אין מה לעשות. זה כמובן לא מוריד במרומה מהכנות שלו ומהעבודה החשובה שהוא עושה ומהתפקיד החשוב שהוא עושה. אבל זה פשוט התמודדות עם כוחות שהם יותר חזקים ממך. ברגע שאתה הופך להיות מילת מפתח בגוגל, כבר אתה מאבד מהאפקטיביות שלך.
רציתי רק בעצם שני דברים. האחד, לדווח מה יש שם. והשני, לתת דמות אנושית לקורבנות. אבל זה לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי. עיתון לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי, והמגע האמיתי הזה נפסק לגמרי. הם שם ואנחנו כאן, כמו שרצינו. לא, גם אם לא יישאר אף אחד שיקרא, אני אמשיך לכתוב את כל האמת על המפלצת שמשתוללת כאן. היית הקול המספר של הכאב ושל הסבל ושל ההשפלה. אבל היום אתה כבר לא העיתונאי. היום אתה עוד חלק ממשטר ההפרדה. הכתבה המלאה מוצגת באתר הטלוויזיה החברתית עוסקת במשמעות של הניסיון להעביר עוד ועוד מידע העוסק בכיבוש לחברה שלא מעוניינת לקבל אותו ושאיננה יודעת לאבד אותו. שלום לגדעון לוי, הנמצא במערכת העיתון הארץ. שלום וברכה. אז, האם גדעון לוי הוא מילת מפתח? טוב, לי קצת קשה להשיב על השאלה הזאת. אני אולי האדם האחרון שיכול להשיב על שאלה כזאת. אני נתקל מדי פעם בתופעה, אני לא יודע אם מילת מפתח היא המונח, אולי מותג. אני אפילו לא יודע אם לשמוח עם זה או לא לשמוח, כי זה גם סוגר המון דברים. כי זה תמיד ממצב אותך באותו מקום, צפוי לפעמים. אתה עלול גם להפוך לסטריאוטיפ, זה בעיה. אני לא יודע להתמודד עם השאלה הזאת, כי אין לי שום דרך לבדוק את זה. איך אני אבדוק את זה? ישנה הנחה שאם אזרחי ישראל ידעו יותר ויותר על מה שקורה בשטחים הכבושים, הם יתעוררו לפעולה. האם ההנחה הזו כשלה? זאת שאלה שאי אפשר לענות עליה, כי הם לא יודעים, ולכן אין לנו קבוצת ביקורת. היה לי ויכוח פעם עם אמירה הס, שהיא חושבת שהם יודעים, וגם אם הם ידעו יותר, הם לא השתנו. אני, בתמימותי, במשך שנים חשבתי ועדיין חושב, שאילו הישראלים היו יודעים יותר, או לפחות חלק מהישראלים היו יודעים את מה שנעשה בשמם, המציאות הייתה משתנה. איך אני יודע את זה? כי אני רואה את אותות ההלם שניכרות על פני האנשים המאוד מאוד בודדים שלקחתי איתי במהלך השנים לסיפורים בשטחים, אנשים אינטליגנטיים, אנשים מיודעים שקוראים עיתונים ורואים טלוויזיה, ובאמת אנשים... ההלם שלהם, התדהמה, איך לא ידעתי, איך לא העליתי על דעתי, איך לא חשבתי שזה כל כך גרוע, זה נותן לי פתח של תקווה שאילו הצלחנו בלהביא יותר דברים לידיעתם, מה שנכשלנו כמובן, יכול להיות שהמציאות הייתה שונה. כיום התקשורת הפכה להיות מוצר. יש מהמוצר הזה צער רב, וצרכן התקשורת הוא חלק מחוויה של צריכת המידע. האם האופן שבו אנחנו צורכים מידע משפיע בעיניך על האפשרות לשינוי חברתי ושינוי פוליטי? תראה, עוד לפני צריכת המידע, בוא נדבר על הגשת המידע. הבעיה היא לא רק צריכת המידע, הבעיה קודם כל מה מוצע לצרכן, לצרכן התקשורת. איזה היצע יש לו? ואין ספק שכמו שאמרת, המפה השתנתה. אני חושב שעיתון כמו הארץ היה הרבה יותר רב השפעה 20 שנה, לפני 20 שנה, ולפני 40 שנה עוד יותר. אני חושב שהשפעת העיתונות המודפסת בכלל, והארץ במיוחד, ירדה מאוד במשך השנים. השפעה במונחים של השפעה על אליטות, לאו דווקא על דעת קהל, אבל על אליטות בוודאי, כי האליטות גם מבינות ש... אם הן צריכות לבחור בין הארץ לבין ויינט, עדיף להם ויינט. גדעון לוי היום, על פי הכתבה, אולי מיואש ומרגיש שהוא כותב לארכיון. אם נחזיר את הגלגל 20 שנה לאחור, האם היית בוחר באותה דרך עיתונאית? אין ברירה אחרת, בוודאי שהייתי בוחר. א', אני לא מצטער עליה ואני מאוד מתגאה בה. ומה הייתי עושה כתחליף? זאת אומרת, הייתי כתב לעניין תיירות, הייתי כותב על האח הגדול רק. זה הנושא, אין בלתו. הכיבוש הוא הנושא הראשון בסדר עדיפויות בעיניי, והראשון בסדר החוק.